שלום. היום אנחנו נלמד את המידה השישית מבין מידות, י"ג המידות שבכתר, כי חפץ חסד הוא, כך מופיע בפסוק שאותו אנחנו לומדים ממיכה. נתחיל לקרוא. הלא פירשנו במקומו. רבי משה קורדוברו, שכתב את התומר דבורה, כתב גם כמה ספרים אחרים. הספר הכי מפורסם שלו זה ספר קבלה שנקרא פרדס רימונים, ושם, וזה ההפניה שמתייחס אליו כאן, הלא פירשנו במקומו בפרדס רימונים, שיש בהיכל ידוע מלאכים ממונים לקבל גמילות חסדים שאדם עושה בעולם הזה. אם אתם זוכרים, אנחנו דיברנו בשיעורים קודמים על דברי חז"ל, שכשאדם עושה עבירה, חס ושלום, אז היא נעשית לו קטגור. ודיברנו על כך שבעצם חז"ל מלמדים אותנו שלעבירה, שדבר לא טוב שאנחנו עושים בעולם הזה, יש איזו נוכחות כשלעצמה. כלומר, זה לא רק חלק ממני, אלא יותר יש את האדם שעושה את הפעולה, ויש את הפעולה שהיא עושה הדים בעולם. וכאן אנחנו פוגשים אמירה של רבי משה קורדוברו, שמתייחסת לא רק למעשים השליליים, אלא גם כן למעשים הטובים. אני אקרא שוב את המשפט, שיש בהיכל ידוע, אנחנו לא ניכנס כאן למשמעות המונח הזה, היכל, כי זה יותר שייך לספרים שיותר עוסקים בקבלה, אבל היכל, נתייחס לכאן שיש איזשהו מישור רוחני פנימי של העולם, שבו יש מלאכים שממונים לקבל גמילות חסדים. אז אם ניקח את זה בצורה דומה למה שהסברנו, את הקטגור שחז"ל דיברו עליו, אז המלאכים, כמו שהקטגור זה בעצם הפעולה כשלעצמה, שהיא נוכחת במציאות, היא מכה הדים, מכה גלים ומשפיעה, אם זה מעשה שלילי אז לשלילה, אז כאן אפשר אולי להבין שהמלאכים שמדבר עליהם, אלה הם אותם כוחות שיוצרים נוכחות למעשים הטובים שלנו, וגורמים לכך שהמעשים הטובים שלנו הולכים ומכים גלים מעבר לדלת אמות שלי, אלא ממני והלאה. יש בהיכל ידוע מלאכים ממונים לקבל גמילות חסדים שאדם עושה בעולם הזה, וכאשר מידת הדין מקטרגת על ישראל, מיד אותם המלאכים מראים החסד ההוא, והקדוש ברוך הוא מרחם על ישראל, מפני שהוא חפץ בחסד. כלומר, מה אנחנו לומדים כאן? שיש איזה תהליך, שיש מצבים מסוימים שבהם יש איזה כתרוג על ישראל. כן, הקדוש ברוך הוא יש מידת דין, יש מידת חסד, ולפעמים בצדק מתעוררת מידת הדין של הקדוש ברוך הוא. כן, למדנו במידה הקודמת של לא החזיק לעד פה, שבאמת גם כשהקדוש ברוך הוא מתעורר מידת הדין שלא בצדק, זה לא נשאר בעוצמות גבוהות למשך זמן. אנחנו זכינו שזאת מידתו של הקדוש ברוך הוא, אחרת היה לא כל כך נעים. כי ולאורך ההיסטוריה אנחנו יודעים שהיו לא מעט פעמים, אנחנו קוראים עליהם בתורה, ובוודאי גם בדורות אחר כך, היו פעמים רבות שלצערנו, בצדק התעורר על עם ישראל מידת הדין. אבל לא רק שלא יחזיק לעד פה, לא רק שהקדוש ברוך הוא לא מעורר את הדין ואת הכעס שלו בצורה מתמדת, אלא כשזה מתעורר באותו רגע, אז כבר זה מתחיל לדעוך, אז זה המידה הקודמת, אבל המידה כי חפץ חסד הוא שאנחנו למדים עליה עכשיו, היא בעצם מצביעה על שהקדוש ברוך הוא הולך עוד צעד עם הנטייה הזאת להיטיב לעם ישראל. ובעצם הקדוש ברוך הוא לא רק שמידת הדין שלו דואכת, אלא מיד כשמידת הדין שלו מתעוררת, אז יש איזה כוח שהוא מעורר, כוח מאזן, כוח נגדי אפילו, שאותם מלאכים, שהם גם כן בעצם כוחותיו של הקדוש ברוך הוא, הם כביכול מראים את החסד להשם יתברך. זאת אומרת, קורה איזה מצב, נסו לדמיין את זה, שקורה איזה מצב שבעם ישראל, זה יכול להיות אדם פרטי, אבל כאן גם מדובר על משהו יותר כללי, שבעם ישראל יש איזה מצב של חטאים, של תרבות, של היו דורות שזה היה תרבות של עבודה זרה, או דברים אחרים שהם לא טובים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ומתעורר דין. בעצם אומר כאן הרמ"ק שמיד כשמתעורר הדין, אז
החסדים שעם ישראל עשו, אפילו באותה תקופה, אפילו שהיה איזה טובל בשרץ, בשרץ בידו, שהמעשים הטובים והרעים היו מעורבבים, ואם היית מסתכל על התמונת מצב, אם היית פותח חדשות, אז היית שומע רק את הדברים השלילים, כי זה מה שהיה הכי בולט. יחד עם זאת, המעשים הטובים, מעשי החסד, הם יצרו את המלאכים האלה, והמלאכים האלה מתעוררים, הכוחות האלה של הטוב, הגלים של הטוב שאנחנו עשינו, בעצם הם מתעוררים והנוכחות שלהם נהיית בולטת, כביכול מול עיני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עומד ומסתכל, רגע, מצד אחד יש מתעורר מידת הדין בצדק, ומצד שני, הנה הכוחות האלה פתאום קופצים, ודווקא לעם ישראל יש לא מעט חסד שהם עשו, וממילא גם כן שראוי שאני, כביכול הקדוש ברוך הוא, איטיב עמם. כן, ואומר כאן הרמ"ק שזה כך עובד, שגם כשזה לא מאוזן. ואם היות שהם חייבים, כלומר שבמאזן יוצא שיש יותר חובות מאשר זכויות, אם הם גומלים חסד זה לזה, מרחם אליהם. שכאן יש נקודה מעניינת ביחס לספר תורמות דבורה לדעתי. אם אתם זוכרים, בהקדמה דיברנו על כך שהרמ"ק בתורמות דבורה בעצם מלמד אותנו, תסתכלו על הקדוש ברוך הוא, תתבוננו, תלמדו עליו, תלמדו על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ואז תראו שמה שאנחנו רואים אצל הקדוש ברוך הוא, בעצם אנחנו מצווים ליישם את אותם המידות במישור של בן אדם לחברו. אז ככה דיברנו על זה, זה בעצם המתודה, השיטה של הספר הזה באופן כללי. כאן אנחנו רואים את הצד השני של אותו מטבע. כי כאן אנחנו בעצם רואים שהרמ"ק מתאר שהחסדים שלנו מעוררים את החסד של הקדוש ברוך הוא. כלומר, מהי המידה הזאת כי חפץ חסד הוא? הקדוש ברוך הוא מחכה לחסדים שלנו כדי לעורר את מידת החסד שלו. אני אקרא עוד פעם מפנים כאן. ואם היות שהם חייבים, כלומר, אם היות שעם ישראל במאזן הכללי יוצאים שיש להם יותר חטאים מאשר חסדים, מאשר מצוות, אם הם גומלים חסד זה לזה, נרחם עליהם. אם היחס שלנו אחד לשני הוא יהיה יחס של חסד ולפנים משורת הדין, ואנחנו נגמול חסד אחד עם השני, אז זה יעורר אצל הקדוש ברוך הוא את הנטייה לרחם עלינו כמו שאנחנו מרחמים אחד על השני. וכמו שהיה בזמן החורבן, שנאמר לגבריאל, ופה זה פסוק מהנביא יחזקאל, בוא אל בינות לגלגל, ככה נאמר למלאך גבריאל. עכשיו המלאך גבריאל הוא שר הדין והגבורה, ככה כתוב, כי הוא שר הדין והגבורה. וניתן לו רשות, הקדוש ברוך הוא כביכול נתן רשות למלאך הזה, שזה כוח הדין שלו בעצם, שהוא שולח, וניתן לו רשות לקבל כוחות הדין בינות לגלגל מתחת לקרובים מאש המזבח. דהיינו דין גבורת המלכות. והיה הדין מתחזק עד שביקש לחלות את הכל, לקעקע ביצתן של ישראל, מפני שנתחייבו כליה. או במילים אחרות, אם נתמצת כאן, עם ישראל, לצערנו אז באותה תקופה, הגיע להם שהקדוש ברוך הוא התייחס אליהם במידת הדין, ביד קשה, ועד כדי כליון. ובאמת אנחנו רואים שבנביא יחזקאל מתואר שהמלאך של הדין ושל הגבורה, של הפורענות, קיבל רשות לעלות כביכול ולטעון את האנרגיות שלו, את הכוחות שלו, ולרדת ולפעול את פעולתו. וכתוב, ויראה על הקרובים תבנית יד אדם תחת כנפיהם. זה המשך שם בנביא. והיינו, שאמר הקדוש ברוך הוא לגבריאל, הם גומלים חסדים אלו עם אלו. ואף אם הם חייבים, ניצולו והיה להם שארית. כלומר, איך מפרש כאן התורה הדבורה, וגם כאן אנחנו נתייחס למשהו שלמדנו בעבר, הוא אומר, מבחינת הדימוי, כן? יש כאן דימוי שמלאך מקבל רשות להיכנס לקודש הקודשים, ולהגיע מתחת לקרובים, ולהיות במקום שבו יש את ההשפעה האלוקית הגבוהה ביותר, ואת ה... דיברנו על איזה דימוי כזה של לטעון את האנרגיה כדי שיהיה לו כוחות לפעול. ומה הוא רואה שם? ויראה לקרובים תבנית יד אדם תחת כנפיהם. מה הקדוש ברוך הוא הראה למלאך הזה? הוא הראה לו תבנית יד אדם.
כן? אז הדימוי כאן זה יד של אדם. ואם נזכר, אנחנו דיברנו בשיעורים קודמים על המילה אדם. הבאנו את דברי השל"ה הקדוש, שמדבר על אדם מלשון אדמה לעליון, ועל זה שהאדם זה מהות, מהות עליונה, שאם אנחנו נדמה לעליון, אנחנו נוכל לממש את המהות הזאת בעולם הזה. כך למדנו באחד השיעורים הראשונים, וכאן אנחנו נתקלים שוב באדם הזה. מתי הקדוש ברוך הוא משתמש באדם בתור דימוי, או לפחות בתור דימוי בנבואה של הנביא? כאשר הוא בא לבטא את הרעיון שעם ישראל גומלים חסדים אלו עם אלו, ולכן הם זכאים שהקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול יעשה עמם חסד. כלומר, תבנית יד אדם היא יד של חסד. וכדאי שנזכור את זה כשנחזור לדבר על המישור האנושי, המישור של בן אדם לחברו, ונזכר שאנחנו רוצים להיות האדם הזה, המהות העליונה הזאת ששמה אדם, אז כדאי שנזכור את הנקודה שפגשנו בנביא יחזקאל, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת דימוי של מהו האנטיתזה למלאך של הדין שקיבל כוח, האנטיתזה זה יד אדם. כן? יד אדם שאנחנו מושיטים, או שהיא מושטת. ומסביר כאן הרמ"ק, והטעם, מפני, כן, מדוע הקדוש ברוך הוא הראה את היד אדם הזאת כדי להראות את הניגוד לכוחות הדין של גבריאל המלאך, ואתה מפני מידה זו, כן, מה השאלה כאן? זה לא רק איזו שאלה אינפורמטית למה זה ככה, אלא יש כבר שאלה מאוד מאוד חזקה, הרי לכאורה גבריאל מגיע לו עכשיו לפעול. לכאורה, בצדק הקדוש ברוך הוא מפעיל את הדין הזה. כן, זה לכאורה, זה היה מצב שבו עם ישראל חטאו, ולא במקרה הקדוש ברוך הוא זימן את גבריאל. אז אם כן, מהו הטעם? מפני מידה זו, כי חפץ חסד הוא. רוצה במה שישראל גומלים חסד. כן, מה זה חפץ חסד? הקדוש ברוך הוא רוצה את גמילות החסד שלנו. כל כך רוצה, עד כדי כך שהוא מחפש אותו, כן, מה שנקרא בנרות. הוא מחפש למצוא איפה החסד שלנו, כדי שהוא יוכל לקחת את הגלים שאנחנו ייצרנו, את האדוות של המעשים הטובים שלנו, ובאמצעותם לאזן את הדין שמתעורר בצדק. ואותו צד מזכיר להם, אם היות שאינם קשרים מצד אחד. כלומר, אם היות זה שאנחנו אולי לא קשרים מבחינה מסוימת, עדיין אם אנחנו נגמול חסד אחד עם השני, אז זה יעורר אצל הקדוש ברוך הוא את המידה הזאת שהוא רוצה בסופו של דבר את החסדים שלנו, את זה מה שהוא מחפש. וגם אם יש דברים אחרים שאנחנו מקלקלים בהם, אם אנחנו נהיה גומלי חסד אחד לשני, אז הקדוש ברוך הוא ימצא את מה שהוא מחפש, ימצא את מה שהוא רוצה. וכשהקדוש ברוך הוא מוצא בנו את מה שהוא רוצה, ממילא הוא לא מאפשר למלאך הדין לעשות את מה שאולי לפי דין מגיע לה. ואז בסוף היחידה הזאת מגיע הרמ"ק כרגלו להנחיה, להדרכה, איך אנחנו צריכים להתנהג, איך ראוי שנתנהג במרחב, במישור של בן אדם לחברו. אם כן, במידה זו ראוי לאדם להתנהג, אף אם ראה שאדם עושה לו רע ומכעיסו. כן, אנחנו דיברנו על דברים שונים שהרמ"ק לימד אותנו, מה כדאי לעבוד כדי לסגל לעצמנו כשמישהו אחר עושה לי משהו רע, משהו לא נעים, משהו מכעיס. אז דיברנו על דברים שונים, למשל להמשיך להאיר לו פנים, ולמשל להתייחס אליו כאדם ולמעשה שהוא עשה כדבר נפרד, ולמשל לשאת איתו ביחד בסבל, כן, בעול הזה של החטא הזה שרובץ עלינו עכשיו, ולהשתתף ביחד איתו, ולהיות בצער שלו ביחד איתו. אבל כאן אנחנו מקבלים עצה נוספת. אף אם ראה שאדם עושה לו רע ומכעיסו, אם יש בו, באדם הזה, צד טובה, שמיטיב לאחרים, או מידה טובה שמתנהג כשורה, יספיק לו צד זה לבטל כעסו מעליו.
וירצה ליבו עמו ויחפוץ חסד. כלומר, מלמד אותנו הרמ"ק שגם אנחנו ראוי שנהיה כמו הקדוש ברוך הוא, שמה שמעניין אותנו זה למצוא את החסד. איפה יש חסד? הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו וכל הזמן, אוקיי, הוא רואה לפעמים דברים שהם לא רצויים, לא טובים, אבל ברגע שהוא רואה חסד, הוא מתביית עלינו ואומר, או, הנה, אתם גומלי חסדים, אני אגמול איתכם חסד. בסדר, כל השאר, לא נורא. מסתדר עם זה איכשהו. כן? או בדרכים אחרות, כרגע הרמ"ק לא מתייחס למה קורה לאותם עוונות. האם הם מתנקים, האם לא מתנקים. למדנו קודם שהקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול מנקה את העוונות. אז אולי זה חלק מזה, שהוא מתייחס לחסד, ובתוך זה שהוא מתייחס לחסד ומיטיב עמנו, על הדרך גם הוא עושה לנו תהליך של תיקון בעצם, שהוא מעביר אותנו, ואנחנו לא צריכים לעשות אותו בעצמנו. בכל אופן, מלמד אותנו הרמ"ק, ראוי שאנחנו נהיה ככה, שמה שיעניין אותי לראות אצל אנשים אחרים, זה איפה הם עושים טוב. זאת עבודה כמובן מאוד קשה, כי לחלקנו יש נטייה טבעית כזאת, שדברים רעים הם עם איזה ענן שחור, ואז קשה לי לראות את הטוב שבדברים האחרים שהאדם הזה עושה. אבל הרמ"ק מלמד אותי, תיזכר רגע בקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא עושה איתך טוב? אף על פי שאם היית עושה את החשבון, אולי לא בטוח שהיה מגיע לך כל הטוב הזה שקיבלת. איך זה? אומר הרמ"ק, זה פשוט, שהקדוש ברוך הוא רוצה טוב, וכשרוצים משהו, אז כל הזמן רואים אותו. כשמשהו מעסיק אותי, אז כשאני מסתכל מסביב, אז זה מה שאני רואה. וככה מלמד אותנו הרמ"ק, שמה שצריך לעניין אותנו זה גמילות חסד. ממילא, כשמישהו יעשה לי משהו רע, אז אני, מה שיקפוץ לי לעין זה לא המשהו רע הזה, אלא הדברים הטובים שהאדם הזה עושה. הצד טובה שיש בזה, או איזו מידה טובה שיש, איזו תכונה טובה שיש לו. וזה יספיק כדי לפוגג את הכעס. ולזה שאני ארצה לעשות איתו חסד. זה שיקפוץ לי, זה שיהיה לי בולט החסד שהאדם הזה עושה באופן כללי, זה יגרום לי לרצות לעשות איתו חסד. כי טוב, בסדר, אז הוא עשה איזה משהו עכשיו, אבל איזה אדם גומל חסדים? כן? ככה אנחנו לומדים מהקדוש ברוך הוא. והיא אומר, די לו בטובה הזו שיש לו בסדר, אז הוא עשה משהו לא בסדר עכשיו, אבל הוא בן אדם ממש טוב. וכל שכן באשתו. אומר הרמ"ק, שיש איזה, יש כנראה סיבה מיוחדת שהוא מדגיש את יחסי הזוגיות בתחום הזה, שבאמת ביחסי זוגיות אולי אפשר להציע שיש סיכוי וסיכון. שלפעמים ביחסי זוגיות, הסיכון שהדברים הרעים יהיו ענן שחור, כבד שלא מאפשר לראות את הטוב, הוא סיכון מאוד גבוה. ויותר מאשר יחסי בן אדם לחברו רגילים, האינטנסיביות והקרבה והיומיומיות של הקשר הזוגי בין איש לאשתו, הם גורמים להרבה דברים להיות בעוצמות מאוד גבוהות. ולכן יש סכנה שכשאדם נמצא ביחסי זוגיות שיש קשיים ושיש לפעמים פגיעה, שאחד פוגע בשנייה או שהאחת פוגעת בשני, אז יש סיכון מאוד גבוה שהכעסים יצטברו ולא יצליחו לראות את הטוב. אומר הרמ"ק, בכל שכן באשתו, הסיכוי באשתו הוא יותר גבוה. הסיכוי בעבודה הזאת, מה שאפשר להרוויח מעבודה כזאת, הרווח הוא גדול יותר בעבודה של הזוגיות, אפילו מהרווח הגדול שאפשר להרוויח בעבודה של בן אדם לחברו. אם אני אעבוד על זה שמה שמעניין אותי זה חסד, מה שמעניין אותי זה טוב, ככל שאני יותר אעבוד על זה, עם אשתי, זה יהיה יותר בולט כמה שהיא אדם טוב. ואז, כשיהיו מצבים זוגיים שהם לא פשוטים, שהם מעוררים כעס, הכעס הזה, בעזרת השם, יתפוגג בזכות זה שאני פשוט אדם ש... אם אני אצליח בעבודה הזאת שהרמ"ק מציע לי, אני אדם שכל כך מעניין אותו החסד והטוב, שאני בקושי אראה את זה שהרגע עשתה משהו מכעיס, אלא יותר מה שיקפוץ לי לתודעה, זה איך אפשר לכעוס על בן אדם כזה טוב. וכאן יש סיפור בגמרא שהוא בעיניי מאוד, מאוד יפה וחזק, על אחד מגדולי המוראים, סיפור קצר, מופיע בגמרא ביבמות, פה הוא מצטט את זה בקצרה. כדפרשו רבותינו זכרונן לברכה, דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. כך יאמר על כל אדם.
די לי בטובה פלונית שעשה לי, או שעשה עם פלוני, או מידה טובה פלונית שיש לו, ויהיה חפץ חסד. הוא אומר, מה, כי אנחנו לומדים מהגמרא, שמה שאני צריך להגיד לעצמי, כן, הפסיכולוגיה יקראו לזה דיבור עצמי, כן, שאני מדבר לעצמי בראש. כן, מה אני צריך להגיד לעצמי? אני צריך להגיד לעצמי, מספיק לי הדברים הטובים שהוא עושה. מספיק לי בשביל להחזיק ממנו אדם טוב, כל הדברים הטובים, האלה והאלה והאלה שאני מכיר בו. מה הסיפור בגמרא? רבי חייא, מגדולי האמוראים, אפילו גדולי האמוראים, היה להם קשיים בזוגיות. כתוב בגמרא, שאשתו של רבי חייא הייתה מכעיסה אותו. כן? היה שם איזשהם קשיים ביחסים ביניהם, והיא הייתה מכעיסה אותו. וזה כנראה היה דבר ידוע, לפחות בקרב התלמידים. מסופר בגמרא, שרבי חייא הייתה לו הנהגה כזאת. כל פעם שהוא היה עובר ורואה איזה משהו, כנראה בשווקים או במקום שאפשר לקנות דברים, היה רואה איזה משהו משובח, הוא היה קונה אותו ומביא אותו מתנה לאשתו. שאלו אותו, מה, אנחנו יודעים שיש לך קשיים ושיש הרבה כעסים שם ולא נעים, איך זה שאתה כל הזמן רק קונה דברים, מביא דברים לאשתך וכל הזמן מעסיק אותך להביא את הדברים הכי משובחים לאשתך? תשובתו של רבי חייא, דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. עכשיו, היה אפשר להבין את זה בצורה, היה אפשר לא להבין את זה. כן, זה היה, על פנם, זה נראה, במיוחד בדור שלנו, עם רמת המודעות שיש לנו והמודעות הרגשית שיש לנו, זה נראה לכאורה מוזר. מה זאת אומרת? מספיק שהיא מגדלת לי את הבנים והיא שומרת אותם מהחטאים. זה מה שהופך את הזוגיות שלך להיות זוגיות עם אהבה ורומנטיקה וקרבה. איפה זה בכלל קשור לבנים? זה משהו פונקציונלי? אז אני חושב שכאן בתומר דבורה, רימק מלמד אותנו יסוד מאוד משמעותי. והוא בעצם אומר, מה המשמעות של המשפט הזה של רבי חייא? שבשביל רבי חייא זה היה כל כך חזק, החסד שאשתו עושה עם הבנים, שהוא לא ראה משהו אחר. הוא לא ראה את הדברים האלה שהיא עושה כדי להקשות עליו. הוא לא ראה את הענן השחור הזה שכביכול יכול להסתיר על הטובות. הוא פשוט ראה אותה כבן אדם טוב. הדברים הטובים שהיא עשתה עם הילדים היו כל כך חזקים עבורו, וזה מה שהעסיק אותו כנראה, וזה מה שבזה התמקדו העיניים שלו והאוזניים שלו. ממילא, מה שהעסיק אותו זה לעשות גם עם אשתו חסדים. אז אנחנו נעצור כאן ונמשיך למידה הבאה. בפעם הבאה ישוב ירחמנו. להתראות.